פה בערך בעיר שלנו באנטוורפן יש בערך 20 אלף יהודים. יש לנו הרבה פעילויות גם לצעירים וגם למבוגרים. למשל עכשיו אנחנו מארגנים את הקמפ, יש לנו בקמפ של הילדים יותר מ-1,000 ילדים. יש לנו הרבה פעילות עם ספורט. יש לנו בית ספר, יהיה שיבה לילדים גם מפה וגם מכל אירופה. יש לנו 70 בחורים שבאים לפה, לומדים. יש לנו הרבה פעילויות עם בני נוער וגם אנשים יותר זקנים, יותר מבוגרים. יש לנו ביבליותק, ספרייה מאוד גדולה, יש לנו שיעורים, הרצאות. היה לנו עכשיו, לפני כמה ימים היה חג הפורים, אז היו איזה 500 אנשים שהיו פה. אבל בעיקרון הקשר שלנו גם עם יהודים וגם יש לנו שיעורים ללא יהודים. אנחנו חושבים מאוד שצריך להכיר את היהדות. כשאתה רואה אנשים עם זקן שחור, עם פאות, עם כובע שחור, אתה לא מבין אותם. ולפעמים לאנשים שלא יהודים נראה להם משהו זר, משהו לא מובן. כשאתה מסביר את זה, אתה מבאר להם את זה, אנשים מאוד מקבלים. יש לנו גם קבוצות שלא יהודים, שבאים לפה, יש להם שיעורים פה, יש הרצאות בשבילהם, ומאוד אנשים נפתחים. אני חושב שבן אדם תמיד מפחד מהלא מוכר, מהלא ידוע. ברגע שהוא מכיר והוא יודע, אז יש לו הרבה יותר קשר לדבר.